היום ה-16 לינואר 2013 כאן בעיר הבירה בסטוקהולם, שוודיה. הגענו כאן לקור מקפיא של מינוס 4 עד מינוס 6 מעלות בלילה. פה אנחנו מסתובבים ברחובות העיר הסואנים. פה זה צח מוסר שלום. עיר הבירה מאוד ססגונית, מלאת אור. רק מה שקר מדי פה. אולי נכיר כמה בנות ונתחמם ביחד. כן, אשכרה. רק צריך להוריד את כל הצעיפים והכובעים וזה. למה אנחנו לא אטרקטיביים שם? פה זה מפה של עיר הבירה. איפה אנחנו? בוא נראה. הנה, מחר אנחנו נלך גם לסתם. יא בייבי. אפילו יש פה אופניים שקפו למוות. בוא נעשה שם שם ילד. זה אני נמצא באזור המסחרי של סטוקהולם, איפה שכל החנויות והקניות. כאן אנחנו בתחנת המטרו, בדרך לתחנה המרכזית בסנטרל סטיישן. יש פה דרגנוע ממש ממש ארוך.